ויהי איש אחד מצורע ממשפחת עדני ושמו מנוח, ואשתו עקרה ולא ילדה. וירא מלאך אדוני אל האישה, ויאמר אליה, הננה את עקרה ולא ילדת, והרית וילדת בן. ועתה אישה מרינה, ואל תשתי יין ושכר, ואל תאכלי כל טמא, כי היא נחרה ויולדת בן, ומורה לא יעלה על ראשו, כי נזיר אלוהים יהיה הנער מן הבטן, והוא יחל להושיע את ישראל מיד פלישתים. ותבוא האישה ותאמר לאישה לאמור, אישה אלוהים בא אליי, ומראהו כמראה מלאך האלוהים נורא מאוד, ולא שאלתי הוא מזה הוא, ואת שמו לא יגיד לי. ויאמר לי, היא נחרה ויולדת בן, ועתה אל תשתי יין ושכר, ואל תאכלי כל טומאה, כי נזיר אלוהים יהיה הנער מן הבטן עד יום מותו. ויתר מנוח אל אדוני ויאמר בי אדוני, אישה אלוהים אשר שלחת יבוא נא עוד אלינו ויורנו, מה נעשה לנער היולד. וישמע אלוהים בקול מנוח, ויבוא מלאך האלוהים עוד אל האישה, ויושבת בשדה, ומנוח אישה אין עימה. ותמהר האישה ותרוץ ותגד לאישה, ותאמר אליו, הנה נראה אלי האיש אשר בא ביום אלי. ויקום וילך מנוח אחרי אשתו, ויבוא אל האיש ויאמר לו, אתה האיש אשר דיברת אל האישה? ויאמר אני. ויאמר מנוח, עתה יבוא דברך, מה יהיה משפט הנער ומעשהו? ויאמר מלאך אדוני אל מנוח, מכל אשר אמרתי אל האישה תשמר, מכל אשר יצא מגפן היין לא תאכל, ויין ושכר אל תשת, וכל טומאה אל תאכל, כל אשר ציוויתיה תשמור. ויאמר מנוח אל מלאך אדוני, נעצרה נא אותך, ונעשה לפניך גדיזים. ויאמר מלאך אדוני אל מנוח, אם תעצרני לא אוכל בלחמך, אם תעשה עולה לאדוני תעלנה. כי לא ידע מנוח כי מלאך אדוני הוא. ויאמר מנוח אל מלאך אדוני, מה שמך? כי יבוא דבריך וכיבדנוך. ויאמר מלאך אדוני, למה זה תשאל לשמי והוא פלאי? ויקח מנוח את גדי העזים ואת המנחה, ויעל על הצור לאדוני, ומפליא לעשות, ומנוח ואשתו רואים. ויהי בעלות עליו מעל המזבח השמיימה. ויעל מלאך אדוני בלהב המזבח, ומנוח ואשתו רואים. ויפלו על פניהם ארצה, ולא יסף עוד מלאך אדוני להיראו אל מנוח ואל אשתו. אז ידע מנוח כי מלאך אדוני הוא. ויאמר מנוח
אל אשתו מות נמות, כי אלוהים ראינו. ותאמר לו אשתו, לו חפץ אדוני להמיתנו, לא לקח מידינו עולה ומנחה, ולא הראנו את כל אלה, וכעת לא השמיענו כזאת. ותלד האישה בן, ותקרא את שמו שמשון, ויגדל הנער ויברכהו אדוני, ותחל רוח אדוני לפעמו במחנה דן, בין צורעה ובין אשתאול גואלנו, שם צבאות שמו קדוש ישראל.